הגענו לקוב בתלפיות בשוק בחיפה, בואו נלך לטעום. הזמנתי קוב בנבולסיה, הם קוראים לזה פה חלבי, קוב בדלעת וקוב בסלק. נתחיל קודם כל עם המתוגן, מגישים אותו פה עם אמבה, עשייה במקום וטחינה. בואו נפתח לראות מה יש בפנים. קודם כל אפשר לראות המעטפת כיכר, רואים שזה עבודת יד, הבשר מלא בצנוברים, בצל, כמו שצריך להיות. עכשיו למבחן הטעימה, שזה הכי חשוב. אתם לא יודעים איך זה טעים, איך זה חם. דרך אגב, הם זרקו לי את זה לשמן פה על המקום, חיכיתי 10 דקות, זה שווה כל רגע. נעבור למרקים, אבל קודם כל, אורז ליד הקובה לפי המסורת, ככה צריך להגיש קובה. ונעבור לקובה דלעת, קודם כל ניתם את המרק. מתקתק, טעים, סמיך, כמו שצריך להיות. בואו נראה איך הקובה. קצת מרק על הקובה. דלעת בצד. נניח על הקובה, ככה נראה הביס. וואו, אחרי שויה עשויה כמו שצריך, מלח, פלפל, בערת, מעטפת דקה, ככה הקובה צריך להיות. אפי פה מאחוריי אומר שזה קובה עיראקי, אבל אחרי מחקר קטן הוא מספר לי שבעיראק היו שמים בשר חי, ופה בארץ הוא שינה את זה לבשר שהוא חשויה כמו של הקורדים. אין מה לעשות, קורדים עושים את החשויה יותר טעים, מוציאים את המיירד מהבשר. השילוב בין המרקים, המרק הוא מרק עיראקי, מרק דלעת, מתקתק, טעים, שילוב נהדר, יופי של קובה. אחרון חביב, מרק של הסלק, קודם כל מרק אדום כמו שצריך להיות, הסלק גם קוביות וגם מגורד, הסוד שלנו למרק אדום זה סלק מגורד, כמו ניתן את המרק, חמוץ מתוק כמו שהעיראקים עושים, יש פה עגבנייה, שחלק טוענים שהעגבנייה הייתה בתוך המרק של הסלק, וחלק שלא. אני אומר שאין עגבניות במרק של הסלק. בואו נעבור לקובה. הקובה זהה לקובה של הדלעת, כמו שצריך להיות. בואו נטעם, קצת מרק על הקובה, למרות שיש בו עגבנייה. ביס. יש לנו פה קובה שאפשר לחתום עליו. במקום הראשון, קובה דלעת וקובה נבולסיה עם הציון המושלם, ובמקום השני, קובה סלק. קובה תלפיות מקבל את הציון 4.5 במדד הדקוטלה, ואם לא העגבניות במרק של הסלק, הוא היה קובה מושלם. כל הכבוד אפי זריאן, בואו נמשיך למסע לקובה המושלם.